אהלן, אהלן, ג'מאה, מה העניינים? מה אני אגיד לכם? הגודי הזה מהבוקר שהתחבב בארון, בא לרופא, אומר לו, תשמע, דוקטור, אשתי לא נהנית. מה אני לא עושה במיטה איתה? היא לא נהנית, היא לא זזה, כמו גופה מתה. הרופא אומר לו, מה זה לא בעיה? תשמע, תלך, תביא לך קושי עם תופי טמטם, וכל פעם שאתה נותן לה בראש, תגיד לו לתופף ותראה, יהיה בסדר. וואלה, הלך, הביא קושי עם רופא טמטם, עם תופי טמטם. עולה עליה, קושי עם תופף בתופים, היי כלום, לא זזה, לא שום דבר. ההוא משתגע, מה העניינים פה? אבל הקושי יותר חזק, הקושי עושה יותר חזק, ההוא עולה עליה מפה, משם כלום, לא מזיז לה. פעם שלישית, הקודי אומר לקושי יותר חזק. עולה עליה, כלום, לא מזיז לה, הקודי, מה זה מתייאש? אומר לקושי, בוא, אתה תעלה עליה, אני תופף. מתחיל לתופף, והאשתו צורחת, וצורחת, וצועקת, ונהנית, ומה זה מבסוטית? הקודי מסתכל עליו, אומר לו, אתה רואה, יא בן זונה? ככה מתופפים. שיהיה לכם רק משמחות, יאללה ביי.